שלום לכם בפתחו של היום השני של הכנס השנתי הבינלאומי של ה-11 של המכון למחקרי ביטחון לאומי. אנחנו בסיומו של מושב שעסק בחברה הערבית, ובנושא הזה אני רוצה לראיין את כבוד השופט סלים ג'ובראן. שלום לך. שלום וברכה. ראשית, כיצד אתה מתרשם מהכנס, ובמיוחד מהמושב שבו אתה השתתפת זה אתה? האמת היא שזה לדעתי אחד הכנסים החשובים ביותר שנערכו אי פעם במדינה, בכל הקשור למגזר הערבי, ובמיוחד לנושא האלימות, נושא שמדאיג את כל אוכלוסיית המדינה, יהודים כערבים. אני חושב טוב עשה המכון החשוב הזה, בהביאו לידיעת הציבור את הסוגיה הכאובה הזו. כיצד לדעתך המדינה יכולה לטפל בצורה יעילה יותר בבעיית האלימות בחברה הערבית? קודם כל, על המדינה באמת לדאוג לשיפור המצב הכלכלי במגזר הערבי. לתת כמה שיותר תקציבים כדי לשפר את אורח החיים של האזרח הערבי, וברגע שיש לו אורח חיים טוב ויש לו חינוך טוב לילדיו ויש לו אפשרות לגור בבית בבעלותו ויש לו מקום עבודה, כל הדברים האלה יכולים לייצר אווירה חדשה במגזר הערבי. כולנו מסכימים שאלימות בחברה הערבית זו מחלה שצריכה טיפול, וטיפול לא מצד אחד, אלא צריך שיתוף פעולה. שיתוף פעולה מכל מיני גורמים. שינינו כיוון בחברה הערבית על ידי לקרב את המשטרה לאזרח הערבי, לתת שירותי משטרה לאחוז הגבוה הדומם באוכלוסייה הערבית, וזה הכיוון שאנחנו נמשיך בו מצד משטרת ישראל. כמובן שאר הדברים דיברו על כל מיני גורמים אחרים, ואני מאמין שאם כולנו ביחד, כל אחד יעשה מה שהוא צריך לעשות לחברה הערבית, נדאג שתגיע למקום אחר, לחברה טובה יותר, פחות אלימה, יותר משגשג. מה לדעתך הדבר היעיל ביותר שהמדינה יכולה לעשות כעת כדי לטפל בבעיית האלימות בחברה הערבית? אני אומר שני דברים. דבר ראשון, להמשיך במדיניות או להגביר את המדיניות ואת השיטה, הגישה של אפס סובלנות כלפי אלימות, במיוחד כלפי קטינים ונשים ערביות, שהן שתי אוכלוסיות היותר נפגעות מאלימות בחברה הערבית. והנקודה השנייה זה להשקיע בחינוך וטיפול מניעתי כנגד תופעת האלימות. תודה רבה, חדר. בשמחה.